ציינו את שלבי הביצוע והבהרנו כי שלב התמרון האינטנסיבי יימשך כ3 חודשים. בצפון הרצועה השלב הזה יסתיים. בדרום הרצועה נגיע להישג הזה והוא יסתיים בקרוב, ובשני המקומות יגיע הרגע שנעבור לשלב הבא. בעזה חיים פלסטינים, ולכן ישלטו בפלסטינים בעתיד. השלטון העתידי בעזה חייב לצמוח מתוך רצועת עזה ולהתבסס על כוחות שאינם עוינים את מדינת ישראל ומהווים אלטרנטיבה אזרחית שדואגת לרווחתם של תושבי עזה ולא לרעתם של תושבי מדינת ישראל. ביממה האחרונה, חמאס פרסם סרטונים אודות חטופים, תוך שהוא עושה שימוש אכזרי בחטופים חפים מפשע. אבקש לעדכן הערב במידע העומד לרשותנו אודות אותם אירועים. איתי לא נורא על ידי כוחותינו, זהו שקר של חמאס. הבניין בו הוחזקו לא היה מטרה והוא לא הותקף על ידי כוחותינו.